מה קורה צדיקים? אחרי הרבה זמן שלא נפגשנו, הנה אני פה, מכין לכם עוד סרטון שהרבה מכם ביקשו. עומר, אריאל, לילה, יורי, מי לא ביקש ממני את הסרטון הזה? והנה עכשיו אנחנו נדע איזה נעל יותר טובה, נייק או אדידס. בואו נתחיל. טוב, אז בעצם בסרטון של היום אנחנו נעבוד על 4 דברים עיקריים שבאמת יכולים לאפיין את הנעל, איזה נעל באמת יותר טובה. על בעיטות, על דיוק, השתלטות ויציבות על המגרש, שזה הכי חשוב. טוב, אז בטח אתם שואלים עם איזה נעליים אנחנו ניבט. אז הדגם הראשון שאנחנו ניבט זה עם הנעלי נייק ספארי CR7 מלפני 15 שנה, נעל שאני מבחינתי הכי יפה שנייק הוציאו. ועם הנעל השנייה שאנחנו ניבט זה F50 הסגולות, מונדיאל אפריקה 2010. איזה נעליים, אנחנו מתחילים לבעוט לשעה חבר'ה. טוב חבר'ה, אז אנחנו מתחילים בבעיטות, נתחיל עם הנייק ספארי שלנו, CR7 2010. בואו נראה איך זה מרגיש באמת התחושה של הנעל בכדור. בואו נראה. אז תטהר לי את הלב, אני לא מכיר רופא אחר. אני לא באתי לברבר, אני לא עוד משורר, רק רוצה שתטהר. אז תטהר לי את הלב, תטהר לי את הלב. אני רוצה להיות נורמלי כמו פעם, וזה לא קל לי, ברוטלי. אני נלחם כי סמי סתם אבו-עלי, ולא בא לי להיות בחור, אני חושב שמותר לי. אני לא רוצה להיות נשוי למלבנים דיגיטליים. הצדיק הצמח צדק סיפר פעם לחסידים על סבא שלו בלטן, יש לו שבר אף פעם דברים, אפילו קופסה של טבק. אז אבא לבחיים, רק אל תשבור אותה. התחושה שלי במגע עם הנעל עם הכדור היה טוב, אבל אני לא מרגיש שזה עדיין כל כך מתלבש כמו שצריך. בואו נעשה את ה-F50 וננקד אותם אחר כך. נכנסת טוב לרגל. וואלה, זה באמת נכנסת טוב. טוב חבר'ה, הגענו עכשיו לשלב של האדידס F50 הסגולות, מונדיאל 2010, גרסת מסי אפריקה. בואו נראה כמה בעיטות אני מצליח לתת איתם, כמה ייכנס, כמה לא, את זה כבר אתם תראו, ואחרי זה ניתן ביקורת על הנעל. טוב, סיימנו את הבעיטות של הספארי CR7 נייק ואת האדידס F50 הסגולות. אנחנו עוברים עכשיו למבחן הדיוק. יש לי פה 5 כדורים, אני אנסה לפגוע 5 פעמים במשקוף. בואו נראה מה קורה. אוקיי חבר'ה, סיימנו את הבעיטות עם 2 סוגי הנעליים. עכשיו אנחנו עוברים לדיוק של ה-F50 הסגולות. בואו נראה. אני לא רוצה להתכחש לזה, אולי הכל תלוי בזה. כן, כי ברסלב ולובביץ' זה כל כך חזק ביחד, והשם אוהב את זה. אנחנו מתחילים את האתגר השלישי עכשיו של ההשתלטות על הכדור. עם איזה נעל יותר קל להשתלט על כדור? עם הנייק או עם האדידס? בואו נראה. כולם צמאים ובגלל זה כולם בצמה, כל כך צמאים ובגלל זה כולם בצמה. כולם רוצים להיות טובים, נשאיר את זה ביחד. טוב, אז זה בעצם היה הדיוק עם הנייק ספארי. אנחנו עוברים לאדידס F50 הסגולות. הופה! טוב חבר'ה, אנחנו הגענו לשלב האחרון של הסרטון, היציבות על הדשא עם הנעל הספארי, הנייק, אחרי זה נעשה את ה-F50 הסגולות. בואו נראה באמת איך אני מרגיש על הקרקע את הנעל. destination, I still don't
חבר'ה, סיימנו עם הבעיטות, סיימנו עם הדיוק, עוברים עכשיו להשתלטות על הכדור. אני פה שוב עם ה-F50 הסגולות, בואו נראה מה זה ייתן לנו. טוב חבר'ה, הגענו לסוף הסרטון. כמו שראיתם, עשינו גם בעיטות לשער, עשינו גם דיוק, עשינו השתלטות על הכדור ויציבות על הדשא. אני אגיד לכם את המסקנה העיקרית שלי. לפי דעתי בבעיטות ה-F50 הסגולה לקחה. בדיוק אני חושב שגם יש פה ממש חספוס עם הנעל, אם יראו את זה טוב פה במצלמה. אני חושב שיש פה חספוס שזה נוגע ממש עם הכדור פצצה. יציבות על המגרש והשתלטות על הכדור, הייתי נותן לספארי היפה הזאת, הנייק מרקיוריאל. יש בה איזה רוך כזה, חבל שאתם לא יכולים להרגיש את זה, אולי המצלמה תוכל להמחיש לכם. יש בה רוך שהכדור ממש נוחת, סופג על הכדור, והפקקים שלה, זה גם יש כמה סוגים של רמות פקקים, זה הרמה הכי גבוהה, שממש נותנים לך יציבות על הדשא, ממש תוקים אותך באדמה, מה שגורם לך להשתחררות יותר מהירה של הכדור. טוב, אז אם אתם הולכים עכשיו עם אבא או עם אמא לחנות ספורט, אתם רוצים לקנות נעלי כדורגל בדגש על הכדורגל, כי כדורגל זה לדשא, קט רגל זה לבטון, לאספלט. אז אם אתם הולכים לחנות ספורט, רוצים לקנות נעלי כדורגל, הייתי ממליץ על שתיהן. אבל שימו לב, וזוהי דעתי האישית, ה-F50 האדידס היא נשמרת יותר חזקה, היא נשמרת להרבה יותר זמן. הנייק פחות נשמרת, אבל היופי שלה לוקח את האדידס. ואני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, אנחנו נפגש בסרטון הבא. להתראות.